אז נשא הרוח את יהושע המדברה, למען ינסהו השטן. ויהי אחרי צומו 40 יום ו40 לילה, וירעב. ניגש אליו המנסה ואמר, אם בן האלוהים אתה, צווה שהאבנים האלה יהיו ללחם. ויען ויאמר, הן כתוב, לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי יהוה. לקח אותו השטן אל עיר הקדוש, והעמידו על פינת גג בית המקדש. ויאמר אליו, אם בן האלוהים אתה, נפול למטה, כי כתוב, כי מלאכו יצווה לך, ועל כפיים ינשאונך, פן תגוף באבן רגליך. אמר לו יהושע, עוד כתוב, לא תנסה את יהוה אלוהיך. ויוסף השטן, ויישאהו אל הר גבוה מאוד, ויראהו את כל ממלכות תבל וכבודן. אמר אליו, את כל אלה אתן לך, אם תיפול על פניך ותשתחווה לי. ויאמר אליו יהושע, צור ממני השטן, כי כתוב, ליהוה אלוהיך תשתחווה, ואותו לבדו תעבוד. לאחר מכן עזב אותו השטן, ומלאכים ניגשו לשרתו. ויהי כשמוע יהושע כי הסגירו את יחנן, וילך אל ארץ הגליל. הוא עזב את נצרת, ובא לגור בכפר נחום ליד הים, בחבל זבולון ונפתלי, למען יתקיים הנאמר בפי ישעיהו הנביא, ארצה זבולון וארצה נפתלי, דרך הים, עבר הירדן, גליל הגויים, העם ההולכים בחושך ראו אור גדול, יושבי בארץ צל מוות, אור נגע עליהם. מן העת ההיא החל יהושע לקרוא קרוא ואמור, שובו כי מלכות יהוה קרבה לבוא. כשהלך ליד ים הגליל, ראה שני אחים, את שמעון הנקרא כיפה, ואת אנדרי אחיו, משליכים רשת לתוך הים, כי דייגים היו. ויאמר עליהם, לכו אחריי, ואשימכם לדייגי אנשים. ויעזבו מהרה את המכמורות, וילכו אחריו. בלכתו הלאה, ראה שני אחים אחרים, את יעקב בן זבדי, ואת יחנן אחיו, באונייה עם זבדי אביהם, והן מתקנים את רשתותיהם, קרא להם. ויעזבו מהרה את האונייה ואת אביהם, וילכו אחריו. ויסוב יהושע בכל הגליל, וילמד בבתי הכנסת, ויבשר בשורת המלכות, וירפא כל מחלה וכל מטווה בעם. ושמעו יצא בכל ארץ סוריה, ויביאו אליו את כל החולים המעונים בכל חוליים, ומכאובים ואחוזי שדים, ומוכי ירח, ונכי איברים, וירפאם. וילכו אחריו המונים המונים, מן הגליל ומן 10 הערים, ומירושלים ויהודה ומעבר לירדן.